פעולות חשבון באפס, שיעור מספר 4, תרגילים. בוא לחסל חיבור, חיסור, מכפלה וחילוק באפס. 2 כפול 0, כל מספר כפול 0 שווה 0. יפה. 3 פלוס 0, 3. יפה. 2 לחלק ל-0, חילוק ב-0, חסר משמעות. 12 כפול 0, 0 כמובן, אבל אם אתה צריך עזרה, ביקשתי בתרגילים הקודמים להעתיק כל המסקנות שהשגנו לחישובים ב-0, וזה העזרה מתמשכת שאתם יכולים לקבל. אז בואו לחזור, 12 כפול 0, 0. 0 פלוס 9 לא משפיע, 9. מינוס 2 כפול 0, פלוס 0 לא משפיע, מינוס 2. ה-0 לא משפיע על חיבור וחיסור. 0 כפול 8, 0. יפה. 25 מינוס 0, 25. 2 לחלק ל-0, חסר משמעות. מה קורה אם אני לוחץ 2? עוד, יש לי עוד פעם. יפה. 2 לחלק ל-0, חסר משמעות. 0 לחלק ל-4, לא לטעות. כאן זה לא חילוק ל-0, זה 0 לחלק ל, אז זה 0. איבדתי את האחוון. הנה. מינוס 16 פלוס 0, ה-0 לא משפיע, מינוס 16. 0 לחלק ל-15, 15. 0. מינוס 2 כפול 0, 0 כמובן. אחוון. הנה אחוון. 28 לחלק ל-0, חסר משמעות. ובסוף, 0 לחלק ל-0, זה חסר משמעות. כי כל מספר בחילוק ב-0, מחלק ל-0, חסר משמעות. זה הזמן לחפש תרגילים מתאימים לחישובים ב-0. תודה רבה על הקשבה.